מסיבת נובה באודטו. הכל היה אפוקליפסה של גופות. בנות בלי בגדים, חלק עליון, חלק תחתון. אנשים חצויים, אנשים שחוטים. ערופי ראש חלקם. היו שם בנות שפשוט שברו להם את האגן, מרוב שאנסו אותם. הם היו בשפגת פסוקות רגליים. מחלץ שסייע בחילוץ ניצולים מהמסיבה תיאר, היו גופות בכל מקום. מאות גופות, פצועים, ראיתי נשים מרומות. יש מישהי שאני זוכר, כדור ירוי בחזה שלה. מחלצת ממסיבת נובה מתארת, גופת אישה עם דימום מאזור איבר המין. עד נוסף מתאר, מלא גופות מרוטשות באזור הראש והצוואר, ראשים מאוחים, גופה של אישה עם מכנס ג'ינס מופשל עד הברכיים, ראשים ללא גוף בעיקר של גברים, גופה עם סכין נעוצה בלסת. עדה נוספת מתארת, היה המון פצעי ירי. היה ירי ממוקד באיברי המין של הגברים, ירי באזור הבטן, הגפיים והישבן. היה להם קטע עם איברי מין של גברים ונשים. ראינו קריטות שדיים ופצעי ירי. אצל הגברים ראינו הרבה קריטות של איברי המין. ניצולה ממסיבת נובה ברעים. זה מתחיל עם מישהי שיער קצר, לא ראיתי אותה במסיבה. ראיתי סיטואציה שהיא יושבת על הברכיים, מתחננת, מחבל עומד מעליה ויורק לה על הפנים. הבנתי שזה פלאפון, הוא מצלם, וכנראה אז הוא יורה לה בראש. האזור שבו התחבאנו, לשם הביאו את כל הנשים, אפילו ראשים של נשים. היה ראש קטן אפילו של ילדה, אם אני זוכרת. הייתה סיטואציה שבה כופפו מישהי והוא אונס אותה, ואז מעבירים אותה מאחד לשני. הם מחופשים לחיילים, שומעת צעקות בערבית. הבחורה שהם אנסו היא הייתה בחיים, עמדה על הרגליים, היא דממה מאזור הגב. הייתה עוד מישהי שניסיתי לזכור מה היא לובשת, ואני לא מצליחה. אני זוכרת שהמחבל מושך לה בשיער, האישה לא לבושה, הוא חותך לה את השד, זורקים לה את השד על הרצפה והם משחקים עם זה, והם ממשיכים למשוך אותה. אני זוכרת מישהו חודר אליה, ואז יורה לה בראש. הוא לא מרים את המכנסיים, הוא יורה לה בראש שהמכנס שלו למטה.